אנחנו כרגע הרמנו את הספיניקר, אנחנו יצאנו מסואץ הבוקר, ים שקט, ואנחנו פתחנו ספיניקר. המהירות שלנו עלתה מ-2.5 ל-4.5. אנחנו שתים, מתקדמים מהר, חסם במתקדמת מהר עם הספיניקר המעולה שלה. אנחנו חסרי ניסיון בספיניקר ואנחנו לומדים את הנושא. בינתיים הכל יפה, המעגן שלנו בעוד כ-10 מייל. אנחנו כרגע מפליגים בים האדום דרומה.